יש שם כבר עשרות אלפים, ניר דבורי, הרבה יותר ממה שתכננו. נכון מאוד, דנה, ועוד העצרת נמשכת כאן מאחורינו. על פי האומדנים כאן, כ-85 אלף איש הגיעו לכיכר, לכיכר רבין, כדי לזכור וכדי להזכיר. שמענו כאן נאומים שמדברים על מנהיגות, שצריכה להיות מנהיגות מאחדת. אנשים שהגיעו מכל קצוות הארץ כדי לזכור היום 22 שנים לפני. ואולי כדאי לסיים בדברים שאמר כאן יהודה פוליקר לאחר שהוא סיים לשיר. אנחנו עם אחד ואין לנו פשוט ברירה אחרת אלא לחיות ביחד. בחזרה אליכם מכיכר רבין. כן, ניר, ורק נזכיר שגם אנשי המחנה הציוני היו שם, אבל בגלל המחלוקות הם קיימו בצד טקס לצד האנדרטה, אבל בהחלט מפגן גדול, 85 אלף איש שם בכיכר, 22 שנה אחרי אותה מוצאי שבת. ועכשיו, תחזית מזג האוויר.